ועכשיו גבירותיי ורבותיי, לפינתו של האינדיאנה ג'ונס של המוזיקה הישראלית, דודי פטימר, חוקר מוזיקה עברית לדורותיה ומשמר המורשת. בוא נשמע אתכם. כפיים, כפיים. שלום לך דודי, מה העניינים? אהלן קובי, חג שמח, בסדר, איך אתה? חג שמח ומי וורך. אמן, אמן, אמן. תגיד, אין לך, לא נשאר, מה אתה עושה אם נכנסים לך פירורי לחם לתוך התקליט או משהו? איך אתה מוצא את זה? אני מנקה את התקליטים שלי שנה מראש, קובי. אבל כן, כן, אבל אסור לשמוע תקליטים שאתה יודע, יש בהם שירים של לחמנייה ולחם. כן, זה חשוב מאוד. אני מוזר בדבר הזה, אני אפילו למשל, כשיש לי בקבוק חומץ, בגלל המילה חמץ שיש בזה, אז אני מקלף את הפתק שלו, את שכתוב חומץ. זה מעצבן אותי, אני, בפסח אני נגנב, אני רואה חומץ מול הפרצוף שלי, אני ישר מחמיץ וזה מעצבן אותי. אבל העיקר שיהיה לך חג מתוק, זה מה שחשוב. זה בטוח, מתוק וגם קצת מריר, כדי שנזכור את הימים שלנו במצרים. זה נכון. עבדנו מאוד קשה, תדע לך. אנחנו, אתה יודע, במצרים, אנחנו כשהיינו עבדים, היינו חורצים את התקליטים בעצמנו עם סיכה. ממש חורצים כל צליל. זה היה עבודה מאוד קשה. כן, כן. מה הבאת לנו? אז זהו, ביקשת משהו שקשור לפסח, ואני חשבתי, אני אוהב... חשבתי, אתה יודע, אני לא רציתי להיות צבע על צבע, אבל חשבתי, אם כבר יש את פסח, אז אולי נביא איזה שיר שקשור לפסח. ברור, ואז אמרתי לעצמי, אבל אני אוהב גם רוק'נ'רול ואני אוהב בלוז, ואז... אז נזכרתי בשיר של להקת גייסות השריון בשנת 1972, מעין הזיה פסיכודלית כזאת, כי אז הלהקות היו מאוד אקספרימנטיות, ולהקת גייסות השריון לקחה את קרב יום, שזה אחד הפיוטים הידועים. קרב יום, קרב יום. בדיוק, אז לפני שאני אדבר קצת על הפיוט הזה, כי עשיתי קצת תחקיר, אז להקת גייסות השריון לקחה את השיר הזה ועשתה ממנו מעין... פנינת רוק'נ'רול בלוזית עם עיבוד של יוסי מר חיים, שהוא אחד המוזיקאים הבאמת מבריקים שלנו, והדרכה קולית של שלמה גרוניך. אגב, ללהקה הזאת, הלהקה הזאת הקליטה את השירים הראשונים שלו כמלחין צעיר, זו תוכנית בשם דיסקו טנק. דיסקו טנק, וואו. זה שמע כמו אלבום שאני צריך להקליט מחדש. חובה, חובה, תאזין לזה. דיסקו טנק. תאזין לזה, זה אלבום באמת שכולו עיבודים רוקים כאלה, פסיכדלים של התקופה ההיא. והם לקחו את השיר הזה, שיר פיוטי, ובעצם הפכו אותו למעין בלדת רוק, בלדת נשמה, שבאמת הגניבה לי את הראש. בינינו אין יותר בלוז מיציאת מצרים, זאת אומרת, זה הבלוז האמיתי, זה שחרור עבדים, הבלוז האמיתי הוא הכמיהה לפסח. מי ששומע בלוז בפסח, באמת הוא מהדר, מהדר, מהדר. אני ממליץ לשמוע מלא בלוז בפסח. אהבתי, אהבתי. אגב, מי אומני הבלוז שאתה הכי אוהב, אם אנחנו ככה... אני אוהב את ביבי קינג. אהבתי. כן, שמע, לוסיל שלו זה אחד הקטעים שאני הכי אוהב. בקיצור, קצת מילים על, קצת על קרב יום, שזה הקטע שלנו שאנחנו נשמיעו מבין כל בתי הפיוט, זה הבית היחיד שהולחן ומושר, מבין כל השאר לא הולחנו, לכן רק קוראים אותם ולא מפייטים אותם, כמו שאומרים. והלחן המוכר ביותר שלו זה שאנחנו, שפיזמת מקודם. כן, זה שלמה ניצן ונירה רבינוביץ' לכו נרננה, שירי פסח, 1974. הם הוציאו אחלה תקליטים, הם הוציאו שלושה תקליטים. נכון, חבל על הזמן, יש לי אותם. איזה שוויצר. בקיצור, הלחן לוקח אותנו למסורת אשכנז. יש לחן נוסף של מיוחס לבעל שם טוב, אנחנו נשמע את הלחן של... בסורת אשכנז, והמחבר של הפיוט הוא ינאי, אחד מחשובי הפייטנים מהמאה השישית, ובואו ניגע בקטע של להקת גייסות השריון, אז בלהקה הזאת לא היו יותר מדי כוכבים, למעט כמה שמות שאחרי זה התפרסמו, כמו שמוליק בילו, הנפלא מחלב ודבש, כמובן, נכון, ויואל ליבה, שהוא אחד מהאנשים הבולטים באמי, וכמובן הוא יאקי מיסקי מולימון, תמיד אני מזכיר לו את זה. וואלה. יעקב נווה, שגם משמר את הזמר העברי. כן, זמר. זמר, אבל אנחנו נשמע דווקא סולניות שרות,
אורלי ז'בין וכרמלה גזית, שלא קרה עם הקריירה שלהן שום דבר מאז הלהקה. בכלל, היו הרבה, כמו שיש לנו את חיות, אסתר חיות מלהקת פיקוד מרכז, אתה יודע, היא לא פיתחה קריירת זמר, הלכה לכיוון אחר. מה? אסתר חיות מבית המשפט העליון? היא שרה עם דורית ראובני ועוזי חיטמן בלהקת פיקוד מרכז. אני לא מאמינה. וואו. אז אתה יודע, לא כולם הלכו לקריירה הזאת, כמו שאימא של גלית גוטמן הייתה בלהקת צבאית גם, בתקופה ההיא. טוב. אז כל אחד, אתה יודע, הלך לכיוון אחר, אבל אנחנו נשמע עכשיו באמת את השיר הזה, את קרב יום בביצוע של להקת גייסות השריון. שיעיף לנו את הצריח. נכון, מ-1972, כמעט 50 שנה. לקוח מתוך הפיוט ויהי בחצי הלילה, עם העיבוד של יוסי מר חיים וההדרכה הקולית של שלמה גרוניך והסולניות כרמלה גזית ואורלי ז'בין, שאני מקווה שהן שומעות אותנו, אין לי קשר אליהם, אבל אולי הן שומעות. אז אני אחל לך קובי ולכל המבינים חג פסח שמח. חג פסח נהדר, מלא בלוז ושמחה בלב. אמן, אמן, תודה קובי, שבת שלום. דודי בתימר, תודה רבה לך. תודה לך.
וואו, השיר הזה ממש היה כורך. היה בזה חלקים קשים, חלקים מתוקים, חלקים צמחיים. באמת יפה מאוד.